זה בסדר, נו קדימה, שחק אותה. מה אתה רוצה להגיד אבל? מה אתה, אתה לא מביא כלום? מה? תגיד לי, דייג, אוהב דגים? אוהב. אוהב דגים, אז למה הוא דג אותם? יפיית זמזם, למה אם הוא אוהב אותם דג אותם? לאכול. דג השש. הסוד שלהם. גשש. בואנה, אתה יודע, יש פה אחד, חבל שהוא איננו. רואה אותך, עושה אותך את הראי. עושה אותך את הראי. אגב, לי קוראים אליקו. שהנוער היום לא זוכרים. נו? הנוער לא זוכרים? כן. לא זוכרים. לא זוכרים מה? זה גשש, בכלל לא מכירים. נכון. אתה מבין? לא, כנראה שיהיה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. אין כלום היום. שתי קפה, נעבור מקום.